זה בצל קשה. אשה, מה אנחנו אוכלים פה? יודע? שקשוקה, מבית היוצר של אליאב. זאת בהתחלה. מה יש לנו פה? זה בצל מטוגן עם רוטב בולונז. בולונז? אבל הוא עושה שקשוקה. איך זה הולך ביחד? אני עושה בצל מטוגן. מה את עושה? אני עושה משהו מאוד מיוחד. זה עגבנייה שאין דברים כאלה, יש לה טעם אחר. טעם של שזית. אחרי שאני חותכת אותה היא בכלל כאילו... רשע, ואת אוכלת את זה? את אוכלת? בוודאי. כן, אכיל? בחיים אני לא אוכל. אין בעיה, תכין לנו. תגיד, רן, אתה לא בוכה מהבצל? בחיים אני לא אוכל. לא? דופק פה סשן של חיתוך בצלים, זה פשוט לא יאומן. בואו נראה מה עם השקשוקה. 10 הביצים. אני אעשה לכם פה פסטה בולונז. והנה מעיין. מה אתה מצלם אותי? סתם, אני רוצה לראות מה... אני באתי ולא עושה כלום. את כמו של לורה? מה אני? קצת מאוד יש שיהיה לי מטבח ראשי שנותן הוראות לצפון ובא רציתו. הרבה זה.